יש פה כביש ראשי, זה מאוד מסוכן, תקשיב, זה כביש ראשי, נכון? לוקח אותך לזערור לתל ערד, זה כביש ראשי, זה מאוד מסוכן. ביקשנו שיעשו בו גדר, משהו חומה, לפחות מפה עד לשם, עם שביל הליכה, שביל הליכה. כן. לא עשו כלום. זה אתה אומר אל קסום, המועצה. המועצה אל קסום, כן. שביל הליכה ילדים ברגל, הכל עפר, עוד מעט חורף ויבוץ וחבל לך הזמן. איפה האוטובוס עוצר להם? האוטובוס בצד השני. הוא לא מגיע לפה? כן. אצלם פה, סתכל מאחור. איזה זיגנים. יש לנו עכשיו נזילות מים גם מאחור. Thank you.